מה קורה חבר'ה? סוף סוף רואים את הפרצוף שלי. היום לא נלמד קסם, נלמד משהו יותר יעשור לכם בסטייל. לזרוק קלפים. אפשר לעשות את זה בכמה סגנונות, בסגנון עכשיו שהראיתי לכם, בסגנון האחורי. הופה. עף אליך. בסגנון המהיר. ראיתם? אוקיי. עכשיו אנחנו נלמד, בואו תביא את המצלמה פה. נראה איך עושים איזה, שים לב את האצבעות שלי. אני שם ככה. קודם כל עושים ככה, מכניסים פה, פותחים, מהצדדים. אוקיי? עכשיו תופסים ככה את החבילה. עכשיו, עם האצבע פה, שמים אותה ממש למטה, ועם את המכה, את השוט. סבבה? עכשיו, תנסו כל מיני זוויות, לשים את האצבעות פה, פה, את האצבע הזאת אחורה, קדימה, עד שיהיה לכם נוח. שימו לב שאני מביא, האצבע הזאת יוצרת. זאת אומרת, אני מביא, היא יוצרת, ואז יוצרת את התנועה של הספין. בסדר? עכשיו, דבר ראשון, שאתם עושים ככה, תחפרו הרבה על זה. לתפוס אותו. ככה שיהיה לכם נוח, ואחרי זה תוכלו להשתנות. אחרי שתראו את הדבר הזה טוב, אחרי זה חודש, לא שבוע, זה דבר שלוקח לחפור עליו, שתהיו מקצועיים בזה, תעברו לשלב הזה. הופה. זה שלב מאוד קשה, של הפאסט. אני בהתחלה עבדתי ככה על השולחן, פשוט טק. לעשות ככה לחלק. זה היה עכשיו ג'אמפינג קארד. נבוא לכם בעוד סרטונים. סרטון הבא, throw aces.